שלומי, לא נרבס. יש אותו עוד משלומי. אני רוצה לצלם? אהלן, אמא? מה נשמע? יאללה, עם חשק, מה... אימי, תרק עם חשק, הכל טוב. קובי, קובי! סקר לי מה שלך, אז סקר לפה, אתה מנחוס. תביאו, תביאו. אין לי, אתם עושים כסף מהביבים, לא אומן. יאללה, פאקים, יפה, צפקו. יאללה, עזוב שם, עזוב. בסדר גמור, בסדר גמור. לא קרה כלום, דרור לשער, דרור לשער, גדול, לשער! לא קרה כלום. תביאו 0-0, תביאו, שחק! אבי, נים לי אחורה קצת! תקחו 0-0. יופי, יולצה, תעמדו ככה, מצוין. אופ! לא לסתובב, לא ליפול, לא ליפול. יופי. מצ... יא... אבי, עזוב אותה, אבי, תעלה. לא, דרור על השער! בשמאל. צעוד יותר. טוב. יאללה, יאללה. יאללה, עם הידיים. תביאו את 10. לא, לא. נו, באמת, נו! עניינתם לו. 7-7, מה מכר את 7? לך לבד, לבד, קדם, דיו, לך הביתה. פה שמאל. טוב, טוב, אביו מצוין, אביו מצוין! זה המשחק, יופי! יופי, יופי, עלית אישה, ממש. אתה, ליטני, אתה! זירות! לא תלך, אחורה, ממש. לא לעלות כולם, סגור אותו, אביו, בוא לפה. קח את שבע, אביו. כל הכבוד, כל הכבוד! זהו, זהו, זה העמידה, נכון, נכון! יופי, אז אתה עלה לאמצע, לך לאמצע, לך לאמצע. הכל טוב. לך לגול. ובלי עצור. זה יצא. חבר'ה, אנחנו עושה תוכנית משחק, לא קרה כלום. מי נכנס, חרזי? הלאה, טוב, טוב. הלאה. יצא לפני, לא... חמאן, תמד. מי ניתן שוחרר? זהו, זהו. טוב מאוד. אביו, אתה לוחץ. טוב מאוד! טוב מאוד! תמשיך, תן לו! תן לו את הבן! אתם שלוש! יוני! יוני! חילוף רגע! יש מישהו בלי מגנים בבקשה? כן. יאללה, זה הזמן. מה, רזי, אמילה, לא תגיד למעלה. לא, אנחנו סודרים. גבר, גבר. גבר, גבר. מה? בבחינה. אל תארי משהו שלא תעלה. שירות. שירות. עזר לי כל אחד, סרוויס. גט כללי, רוצה. גט, גט. יאללה, גט. קיבלת. רזי, תצא כזה משהו יותר פעם. יאללה, צע. בוא נמדתי גול. לא, לא בסדר. לך לגול, לך לגול. ואחד, ואחד לגול. רגליים, עוזיים, תורר! לא! טוב, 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 אביו, זה יבוא, הלאה, מצוין! יוני, עשר! אתה פה מצוין. לא, אביו, שמאלה קצת, זהו, אביו, ככה, איך שאתה עומד. לא עובר אותך. רק אחד עליו. למה, למה, הוא נפל? קובי, קיבלת גול? חלשים אתם. כמה שם המחירים שלנו? שתיים אל המים. בוא, טוב מאוד, טוב מאוד.
זהו, תניע, תניע! לא נורא, לא נורא, הלאה, הלאה! לקחת לו! אביו, אתה יוצא, אביו, אתה יוצא! רוני, מה מצבך? רוני? תקל את ממן! לא מאמין, אחד זה גול, גול! גול! יופי, תפתח את הסטיקר! טוב, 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 טוב! יופי, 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 חבר'ה, הכל טוב! קח שוער, תן לו דבר עם השוער! תן לו חזרה! נו, מה אני אומר? קום, קום, הכל טוב, קום! שמאל הנימי, שמאל הנימי, כל הכבוד! טוב, דרור, מצוין! רגוע, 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 לאט, לאט, לאט! אחד זה גול! אופ, גל! אחד זה גול, גם אתה! לך! תהיה מוכן חילוף? איך האוויר? איך האוויר, חבר'ה? חילוף? תכף. עוד התקפה? התקפה, אני מחליף אותך. לך לדור, אביב, לך. לך כפה. רדו הגנה, רדו הגנה. שופט חילוף! חילוף! יאללה, שורר, בוא. בוא, ממן. רוני, צמח. כן, כן. לא, עצור, שופט. צמח, שלוש דקות ככה, ויר. שתי דקות טובות. אל תשאר, אל תשאר. תחת עליו טיקט. בוא, בוא, תדעו. צמח, שלוש דקות ככה, ויר, תחליף את לוטם. בסדר? לא, יש לך, חייב אותם שתיים. לוטם גמור. כן? צריכים רק על הפיבוט. אין, אני חייב אותם כבר. איך, מגיע קובי, מגיע, קודם תעצור. יוני על הגוף. תן לו את הדבר, זה סתם גם תיצור בשביל מה. לא, לא, אין בעיה, לא ידעתי זה איפה לעמוד. טוב, ניתן לי. בסדר גמור, בסדר גמור. צמח, אתה ברגע שאתה מוכן, אתה לפני. טוב! לא, סוכן, סוכן. איך את עולה, אחר? יש! לפתוח טיקטים! כמה ביו? מגביל לך את הצ'ק לחתונה. אביו, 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 אין, זה קשה יהיה. אני לא יכול להיות גם הגנה, גם התקפה, אז אי אפשר. צריך אחד איתו קבוע. זה כן, הכי טוב שלהם. פרק עם הגן, הכי כיף. יוני, שלום, תעלו. רזי! כן. טוב, יוני. אתה צריך למשוך כמה שאתה יכול. מגנים אמן? צמח, אהב אותך, צמח. אה. לא! הביאו לו! חזק, נימי! אלי, תלו! הביאו! עידו, שחקן, שחקן! בדיוק. אלי! בוא, חרזי, חילוף, חילוף! טוב, מי רוצה להתחלף? שופט, חילוף! שופט! אה? בוא נהיה למעלה, עידו ימינה. עוד אחד איפה, לא, קח איתה לא נמצא. תחשוב. זימני, זימני. זימני, זימני. זימני. הכישרון לא ניצח. מה נשאר? אני אצא לך את הכישרון. אני אלך עוד למעלה. בוני, לא, לא, לא. לא, לא. פאול! תוציאו חכם, הביאו חכם. יוני, דקה אני מחליף לך. תנוח, תחליף לך את זה. תן לי כנס לקשר. רובי, בואנה! לא, תם, איך אתה? תראה מאחוריך, לא תם! ניתן לי! איפה אלעד? שתקע לנו שני משחקים רצוף.
ניתני, כנס לשער, כנס לשער. שורן, אני מסתכל, אני מסתכל, תראו רגע מי עייף מזה, שיוני 2-3 דקות ייכנס. יוני, יוני, בוא תחליף. עוד דקה, סע. רגוע, הכל טוב, הכל טוב, מי לחץ? הכל בסדר, צחקו. משחקים טוב. יאללה, מה הדיבור, אחי? חבר'ה, 2-3 דקות אנחנו צריכים גול. שלא יקבל כדור, ניתני. צלח, צלח, גלו, כמו תאפל. זהו, זהו, דני. יוני, ברגע שאתה רוצה. תן לו עוד צעד אחורה, 12. יוני, ברגע שאתה רוצה. תוריד לי, תוריד לי חזרה. כן, עוד צעד, עוד צעד. זה קובי. אני אקרא. עידו, עידו. בוא, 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 בוא. קוב לא, קוב, קוב היה, יופי עידו. הלאה, הלאה. יוני ברגע שזה הוא יודע. אביו, אליך! תן לי! תן לי, תן, תן, תן! שלוש, אתם שלוש! יוני! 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 חילוף! יאללה, קדימה! חילוף! מי יוצא אצלנו? תן לי חזרה. הלך, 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 הלך. אתם משחקים ביחד, תקשיבו. מה, צמח, בוא קבל. שמירות, שמירות. מה זה, מה זה? בוא צמח. בוא צמח. בוא צמח. בוא צמח. נימני, נימני. נימני, נימני. זה לא רוני צומח. בוא. טוב, יחד, טוב, טוב. נימני. נימני, בוא נעבור אותך. למה חילוף הגנתי? למה אתה לא עולה? למה אתה לא עולה? הולך לאמצע, הולך לאמצע, אני מי הולך לאמצע? אחר כך אני חושב אותו. הולך לאמצע! אפילו, אפילו! לא מאוד עוד! טוב עוד. איי, איי, איי. עידו, איך אתה? עוד זה, עוד! מה, מתן? קובי, זה! נימני, 18!
רביעו, שמו רביעו. תמיד הכבדים. לא חילוק. מה זה? כן. אמצע! קורש! יאללה, איתו! יאללה! יאללה, עוד 11 דקות! איך אתה איתו? יש זמן, יש זמן! לא טוב, יש שלושה כבדים בהגנה, רביעו. חכה, חכה, כן. חכה, אתה חכה, אתה עובד. לא, נו, נו. תודה רבה, בלי גולים. עשר, תודה. הלאה, איתו, הלאה, יופי. עשר, שקט. ענק, רובי, ענק. מה מנצח אותך? רואי, רואי, בוא. בום! צמח! לא סבבה! לא סבבה! כולם לא סבבה! הוא יפיר הצלם בו! ימינה, צד ימינה! תירגע, תירגע! מגע בו, עזוב! עזוב! רואי, עזוב לכל מי שיוצאים! רואי, עזוב לכל מי שיוצאים! רואי, עזוב לכל מי שיוצאים! אם ניבור לגול. טוב, יאה. רואי, מגיע, מגיע. שלנו, שלנו. טוב, מקבל, מהר. שבע. שכח פה. נימני. שטויות. לך, מתן. כל הכבוד. נימני, בוא חילוף! מתן! תקה, קובי חילוף! קובי חילוף! בוא, תכנס! אוהד! חכה, חכה עוד טיפה, עוד טיפה. אוהד, בוא חילוף גם, אוהד, בוא! איתו, שתי דקות, שתי דקות אני אליך. חכה, חכה עוד, חכה, ניתן, חכה בחוץ. חכה עוד. אוהד, השמאלי, אתה נעלה עוד. לא, צריך לפה, כן, טעיתי, אוהד. קובי, שתי דקות חילוף? מה? חילוף, חילוף. נימי, תביא את המגנים, אני מחכה. איתו. חילוף, חילוף, חילוף. יוני, חילוף. יוני, יוני, יוני. יוני, יוני. ניתני, כנס. יאללה, יאללה, יאללה. ניתני, ניתני עולה, ניתני עולה. יאללה, יאללה, יאללה. יאללה, ניתני, אתה חלוץ. ממן, אתה בלם? אוהד, אתה שמאל. יוני, אתה חייב גול, יוני. יאללה, ניתני. יש עוד שבע דקות, מספיק זמן. יוני, שתי גולים. לא משנה מי, זה קורה צחקן. לא, ממן, לפניו. טוב, שלנו יופי. לאט, לאט, לאט. קוראים לו. אוי. יוני, יוני, שתי גולים. תריב אותי לנעליים, זה קורה צחקן. טוב, טוב, טוב. אני גם אני רואה לך. בסדר. לא משנה, אבל אין דקה. רואי אחורה, רואי אחורה, אתה לא חלוץ, רואי. צמד, הלאה, צמד עכשיו, עכשיו צמד. שמור טוב, רואי. ענק. כלום, כלום אין לו. רק צמד, רק צמד, זהו. ענק, רואי, ענק. ליה, ליה, תכן לך אוויר. יוני, צמד. ענק, ממן. לא, למה? בסדר. שמור, שמור, מהר, זהו. למה, רואי? יופי, יופי. כדור יצא, שנייה! אל תצעק סתם, אתה סתם מלחיץ אותם, תפסיק! שתי חמולים. חבר'ה, יש מספיק זמן, כולה גול! הדור הולך לשוט, הדור לא, לא. טוב, בלי שטויות! טוב, דיבת! טוב, חלוף! תפס חילוף! תפס חילוף! חכה חילוף, חכה, חכה, רואי! חבר'ה, זה 18 צריך אישית. מי, 90? רותם, 18. אוהד יצא. רואי, אתה שמאלה. ניתן לי, בוא טיפה אחורה עוד שקר, בוא. יופי, ממן, טוב. ו... לא מאמין לך. רואי כלום, רואי כלום, ענק. בואי, בואי. גור, תעלה את המשחק. לא נורא, לא נורא, צמח ענק. עוד אחד כזה זה גול. יאללה, הגנה חזק. חוץ, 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 רק אתה עליו. חזק, חזק! זה מעלה. זה לא, בוא לאמצע, בוא לאמצע. שון.
בסדר, בסדר. בואו, לאט! כמה זמן? מה? שש וחצי? שש וחצי, יאללה חבר'ה יש מספיק. הביאו חברים עוד גול, הביאו. חבר'ה, לא תם, צמח, יוני יש מספיק זמן. שרפות, זה בעד משתגע. תובב, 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 תובב. לך לגול, לך לגול, לך לגול, לך לגול. טוב! יופי, ממן. שבור! צרף, צרף! צרף, עוד הפעם! עוד אחד! עוד אחד! שבור הרגע, שבור! אוי, איזה דרור! ימינה! חרזי דקה, חרזי דקה ואיזה, דקה וחילוף. תן לי, תן לי! תן לי, תן לי! תן לי, תן לי! תן לי, תן לי! זהו, פיממן! דור שמחזיק לנו איזה. לחץ למעלה, לחץ למעלה, הוא חמד את הכל. מה זה, אני איתי פעימות לב, איתי. עמוד שם, עמוד שם, עמוד שם, אביו, אתה תעמוד שם! יופי, ככה, זהו, רואי? שים לב. תכף, בוא למחליף את רואי. נו, חרב. לך אליו, לך אליו! עמוד על הקרן, עמוד על הקרן! לך תחליף אותו. תגיד להם... צמח, הבא זה גול. הבא זה גול. התקפה הבאה, התקפה הבאה. התקפה הבאה, אתה עם התן. אין גול. רואי איתך, רואי איתך! לך לגול, עכשיו ובום, צא מאחורה! יאל, יאל, יאל! יאל, יאל! לא שורק שופט, שחקו כבר! חילוף, חילוף! כנס גם אתה נימני! בואו, חרזי! חילוף! כנס! חמש, איך קוראים לחמש? יוני, תגיד, יוני, תגיד צדד, נסה למשוך! רואי, אתה רוצה להישאר עוד, יש לך כוח? לך כנס, לך, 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 לך! טוב, תן, תן! תשאר עוד קצת! מי? לך, בואו, בואו! נימני בלם, בוא לפה, בוא לפה! טוב, טוב! יוני, תגיד לי לשמאל! יוני, תגיד לי! נימני, 15! 15 דקות, 15 דקות! טוב! ממן שמאלה, 23 גבוה, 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 גבוה. תן לו רק את המחלת. לאט, צא, צא, צא. הלאה, פלד, הלאה. הלאה. אתה אביו, אתה. תן לי. תן לי. לא, תן לי. צא, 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 צא. צא, אולי, צא. ארוך, ארוך. מה עושים? יופי, יופי, לחץ, אין לו יד, אין לו יד, אין לו יד. למה אין לו, הוא צא להחיק, צחק. על היבט של ג' ד'. הלאה, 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 צמח, נראה צמח, צמח שים גול, צמח שים גול, גול צמח. זה מלא בדרבה. נכון, מה תגיד זה רצה? היה בדרבה, אבל פה יאיר. לא נעים, אבל שים רגל. סגור את הימין, סגור את הימין שלו. הלאה, לא אתם. יוני, איך אתה? יוני, איך אתה? חבר'ה, ארבע דקות אנחנו נותנים בליץ! בליץ! אביר, מה אתה עושה פה? לא, אתם לך ימינה! לך ימינה! לך לגול! אני רוצה ביטה על השאר! טוב, פלד! תגידו שאיבת השאר! יוני, אני מחליף אותך! עכשיו, עידו! לא משנה! הופ, הופ! יד! תרדת, תרדת! תביאו כך אותו! צמח, אתה לבד, אתה לבד! יואו! נימני, תסתכל עליי! מה, הוא לקח? לא, משקוף. לא, אז איך שלנו, השאל שלך לקח, אחי. וואי, וואי. לקח? נימני, נו, זה אחרי זה. לא, היה שאלה כזה. יוני! הלו! מה עם האוויר שם? מה, יש אוויר? הלאה, חזק, אביו, רק תעזור עם כפרה, אביו, יש לו שתי דקות, אביו, לעזור. אתם שתיים, אתם שלוש! רגוע, תן לי! ו... אחורה, אחורה! רגע, שופט, חילוף! איש אריסה, תעמוד, תעמוד, תעמוד רגע! שהכדור יצא! אביו, אתה, אביו, תעזור להם פה כפרה, בוא, בוא, בוא! אני איתך, ויטלי, לא אכפת! לא, עוד אחד, עוד אחד! 12 פנות! לך, אביו, עד הסוף! בוא, רומן, בוא, כפר, בוא, עוד 10 שניות, קח אוויר, קח אוויר! לא ברח, לא! אתה לא רואה?
שופט, שלוש, שלוש, שלוש פיוטו. לך לגול, לך לגול, עוד אחד, עוד אחד, לך אליו, לך! אביו עד הסוף עליו, אתה עליו עד הסוף! כל אחד הסוף, אביו, שלא ירד! לא עובר אותך. טוב, עד הסוף, ענק, ענק, ענק! שופט חילוף, שופט חילוף! כמה זמן נשאר? עוד דקה לפני תוספת, עוד שלוש דקות. קובי, תשמרו על הכדור, יש שלוש דקות, שמרו על הכדור. יצא, יצא, יצא. מישהו רוצה לצאת? נמני. נמני, אתה רוצה לצאת? לך, לך עד הסוף, אתה רואה איף? תחזור, ניבני, תחזור! שלנו! יש! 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 יש